שלום כאן דני בן יצחק, אנחנו ממשיכים ממבחן המיצב לכיתה ח' משנת 2019, הגענו לשאלה 11. פיתרו את המשוואות שלפניכם, הציגו את דרך הפתרון, אני שם לב שיש לי כאן משוואה בנעלם אחד עם סוגריים, ומה שאנחנו צריכים להיעזר בו זה חוק הפילוג. אני שם לב שאת המקדם כאן של הסוגריים אני צריך לכפול באיבר הזה ובאיבר הזה, וכאן באופן דומה. 7 כפול x ו-7 כפול מינוס 1, בואו נתחיל. 9x אני מעתיק. פחות. 4 כפול 2x הם 8x ומינוס 4 כפול מינוס 5 קודם כל זה יהיה פלוס 4 כפול 5 זה 20 שווה 7 כפול x 7x 7 כפול מינוס 1 זה מינוס 7. נכנס איברים דומים באגף שמאל 9x מינוס 8x הם x נקבל כאן x ועוד 20 שווה ל-7x פחות 7. שימו לב שבאגף ימין אני לא יכול לכנס את ה האיקסים עם המספרים. בשלב הבא אני צריך להחליט לאן אני רוצה לרכז את ה-x האיקסים ולאן את המספרים. לשם התרגול בואו נעביר את המספרים הפעם לאגף שמאל ואת ה-x האיקסים לאגף ימין. איך אנחנו עושים זה? אנחנו מעבירים בעצם את x על ידי הפחתת x משני עקפי המשוואה ואת מינוס 7 אנחנו מעבירים על ידי הוספת 7 על שני עקפי המשוואה. מה אני מקבל? ה-x הזה עבר, המינוס 7 עבר, כאן היה לנו את 20, הוא נשאר, ומינוס 7 עבר עם פלוס 7, אז זה פלוס 7, שווה ל-7x שנותר באגף ימין, ו-x שעבר עם מינוס x. כעת נכנס איברים, אז אני מקבל 27, שווה ל-6x. עכשיו זה טיפ-טיפה קשה לחשב את 27 חלקי 6 בעל פה, מה שאני מציע לכם, בואו נעשה את זה בחלקים. נחלק בהתחלה לא ב-6 ישר, אלא קודם כל ב-3, כי שניהם מתחלקים ב-3. זה יוצא לי 9 שווה ל-2x, ואחר כך ב-2. וכמובן, מי שרוצה לחשב במחשבון, אז 27 חלקי 6 ייתן לו מיד ש-x שווה ל-4.5. לא לשכוח לכתוב גם כאן את התשובה. הלאה, סעיף ב', ודאו שהספקתם לכתוב את א', זה סעיף ב', מי שחושב שהוא יודע לפתור, מוזמן לנסות. בואו נראה, יש לנו כאן בעצם שבר שווה לשבר אלגברי. רואים כאן את תחום ההצבה, x לא שווה ל-0, במצב הזה בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים לכפול במכנה המשותף הקטן ביותר. המכנה המשותף הקטן ביותר הוא 6 x. ואנחנו יודעים שזה כמובן שונה מ-0, כי x שונה מ-0. מה קורה כאן? אני בעצם מוסיף לוחסנים, 6 x חלקי 6 זה x, ו 6 x חלקי x זה 6. בעצם קיבלנו מצב שאומרים בסלאם כלשהו, שיש כאן כפל באלכסון. אם אתם שמים לב, ה-x הזה אנחנו כופלים פה ב-5, ואת ה-6 אנחנו כופלים ב-2x ועוד 7. אז יש לי כאן 5 x. שווה ל-6, סוגריים, לא לשכוח, המונה הוא בתוך סוגריים מבחינתנו, 2x ועוד 7. אוקיי, אז יש לי כאן 5x, שווה ל-12x ועוד 42, 6 כפול 2x, 12x, 6 כפול 7, 42. נעביר את 12x לאגף שמאל על ידי הפחתת 12x משני עקפי המשוואה. ואז אני מקבל פה בעצם 5x מינוס 12x שווה ל-42. נכנס איברים דומים, 5x פחות 12x זה מינוס של 7x, ואני מזכיר לכם, אם 12 פחות 5 זה 7, אז 5 פחות 12 זה מינוס 7, וזה שווה ל-42. כעת אנחנו מחלקים במקדם של x שהוא מינוס 7. ונקבל x שווה, שימו לב, מספר חיובי חלקי שלילי זה שלילי, 42 חלקי 7 זה 6, אז קיבלנו כאן מינוס 6. קחו כמה שניות, ודאו שהבנתם את כל העמוד הזה, ונתקדם לעמוד הבא. 12. בחנות פוטונוף מדפיסים תמונות, המחיר של תמונה נקבע לפי השטח שלה. מחיר הדפסה של תמונה ריבועית שאורך הצלע שלה 10 סנטימטרים הוא 3 שקלים. אלעד רוצה להדפיס תמונה ריבועית שאורך הצלע שלה 20 סנטימטרים. הוא הציע לשלם על כך 6 שקלים. המוכרת בחנות דרשה סכום של 11 ש"ח וטענה שמחיר זה הוא לאחר ההנחה. מי צודק? אז קודם כל מה שצריך להבין זה ש-20 סנטימטרים, אני אצייר לכם כאן את התמונה, כדי שנוכל להמחיז זאת גר... מבחינה כזו. אני אומר, נניח שזה 20 וזה 20, לא ציירתי ציור של ריבוע מדויק, אבל אני צריך להבין שכאן אם אני מחלק באמצע, אז זה יהיה עשר 10, 10 ופה אם אני מחלק באמצע זה גם ו-10. -10. אז זה אומר שכל ריבוע כזה אמור לעלות 3 שקלים. המחיר היה צריך להיות נכתוב בנימוק המחיר המלא צריך להיות 12 שקלים חדשים ולכן המוכרת צודקת כי שימו לב היא אמרה קח את התמונה ב-11 שקלים אז זה אומר שהיא באמת נתנה לו הנחה של שקל יציאה הנחה של שקל אחד. נסמן את המוכרת. זה כל העמוד הזה, ודאו שהחלק הזה ברור לכם לחלוטין, אם למישהו יש שאלות הוא מוזמן כמובן להגיב ולשאול, בואו נתקדם. שאלה 13, בשרטוט שלפניכם מסורטטים גרפים של שתי פונקציות הקוויות f ו-g. שני הגרפים מקבילים. א', מהו השיפוע של הישר f? אז בואו נסתכל על f. אני שם לב שכאן זה מינוס 1 וכאן זה 3, זה אומר התקדמנו יחידה אחת ועלינו 3 כדי לעבור מהנקודה הזאת לזו. אז השיפוע הוא בעצם 3, זה השינוי ב-y. חלקי אחת שהוא השינוי ב-x, אני מזכיר לכם m, השיפוע זה delta y חלקי delta x, השינוי ב-y חלקי השינוי ב-x, אז זה שלוש. אוקיי? שלוש חלקי אחת זה שלוש. מהי משוואת הישר g? אז קודם כל אנחנו יודעים שלישרים מקבילים, נכתוב לישרים מקבילים, יש אותו שיפוע. אז מה אני יודע? שה-m צריך להיות שווה גם כן ל-3. עכשיו מה שאני יודע לפי הנקודת חיתוך עם ציר ה-y זה נותן לי שה-b במשוואה y שווה mx ועוד b, משוואת הישר, הוא צריך להיות שווה למינוס 5. אז אני כותב 3x מינוס 5. קחו כמה שניות ודעו ש-13 מובן. ונעבור ל-14. דנית קנתה ליום המשפחה שישה חטיפי תמרים ושמונה חטיפי חלבה. המחיר של חטיף תמרים יקר ב-2.5 ש"ח מהמחיר של חטיף חלבה. דנית שילמה על החטיפים 106 שקלים חדשים. מהו המחיר של חטיף חלבה? אז קודם כל, לפי השאלה, אני מעדיף לבחור לסמן את מחיר חטיף החלבה ב-X, אז סימון, X שווה מחיר של חטיף חלבה, ואז אומרים לי שמחיר חטיף תמרים יקר בשניים וחצי שקלים, אז זה יהיה X ועוד שניים וחצי. שווה מחיר של חטיף תמרים ואז נחזור לכמויות יש לנו שישה חטיפי תמרים ושמונה חטיפי חלווה אני לוקח את השש של חטיפי תמרים וכופל במחיר של חטיף תמרים שזה x ועוד שתיים וחצי מאוד חשוב שתכתבו זאת בתוך סוגריים כך ושמונה חטיף חלווה, אז אני אומר ועוד שמונה כפול המחיר של חטיף חלווה. וכל זה ביחד לפי הנתון עולה 106 שקלים. נפתח סוגריים, שש כפול x זה 6x, 6 כפול שתיים וחצי, מי שרוצה מחשבון הוא יכול לכתוב, זה צריך לצאת לכם 15, ועוד 15, ועוד 8 כפול x זה 8x שווה ל-106. אז נעביר את 15 לאגף ימין על ידי הפחתת 15 משני עקפי המשוואה ונכנס איברים דומים. 6 ועוד 8 זה 14, אז יש לנו כאן 14x באגף שמאל שווה ל-106 פחות 15. נחשב זאת, 106 פחות 15 זה 90 ו וזה שווה ל-14x, ואז אני מחלק במקדם שלי כשהוא 14. אז מי שלא יודע בעל פה, אני בדרך כלל מחשב את זה חלקי 7, זה יוצא לי בעצם 13, ואז חלקי 2 זה יוצא לי 6.5. אז בואו נבדוק, 91 חלקי 14, אם זה 6.5 כמו שטענתי, לוחצים פה על הכפתור הזה מי שמקבל את התוצאה כשבר מעורב. שבר מדומה סליחה, אז הוא מקבל עשרוני, 6.5, אם אתם רוצים מעורב אתם צריכים ללחוץ שיפט ואת הכפתור הזה, זה ייתן לכם 6.5. אז כאן אני אכתוב ש-x שווה ל-6.5. אז נכתוב בתשובה 6.5, ומי שרוצה יכול לכתוב 6.50 זה אותו דבר. אז קחו כמה שניות ודאו שהבנתם הכל, אנחנו מיד נעבור לחלק הבא, להמשך המבחן. שיהיה לכם בהצלחה. כרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו, ולשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לו מאוד תודה להתראות בהמשך.